עובדות ואמת אף פעם לא עניינו אותם, וזה בדיוק מה שגורם ביממה האחרונה לאנשי שוברים שתיקה להפגין, לפחות כלפי חוץ, תחושה של ניצחון גדול בקרב שלהם מול הפרקליטות בפרשת דיני סחרוב. מיד תראו מה, או ליתר דיוק מי, מחזק את התחושה הזאת, אבל קודם תזכורת, האיש, הברכיות והמשחק מול המצלמה. אני יודע מה עשיתי, שום קמפיין פוליטי לא יוכל לשנות את זה. הידיים האלה דפקו מכות לפלסטינים בשטחים. אני לא גאה בזה, אבל אני גם לא אתן לכם להסתיר את המציאות. אני לא מפחד מהאמת. אני קורא לפרקליטות ולממשלה, בואו נלך לבית המשפט. מדהים לראות את גלגול הפרשה הזו מאז שהפרקליטות קבעה בפשטות שיששכרוף שיקר. מה בדיוק קרה בפרק הזמן הזה שעבר מאז פורסמה החלטת הפרקליטות? ועד שנולדה הטענה של שוברים שתיקה שהפלסטיני שנחקר הוא הפלסטיני הלא נכון. רגעי המבוכה של שוברים שתיקה היו קצרים, קצרים מדי. הם התחלפו מיד במופע הזה שמלווה אותנו כבר יומיים בראש מהדורות החדשות. חפש את הפלסטיני. מי נדע? נדע. אחדו הם מרכם סחבין, אנחנו נסיינו כולם נשנולן. ווקט ממסקוק, חילל לעתיקה, דרבוק? דרבו, נאו. כיף, שו עמלו לך? בידיהם ורגליהם בלשו יחובו. כם واحد כם ג'נדי דרבק? עשרה ג'ון. هجموا علي وعلى الكنا معي. من دربك بالضبط الجنود ولا الشرطه حارس الحدود؟ اول شيء حارس الحدود. اول شيء الحارس الحدود بعديها بعرفش مسكوني رفعت ايدي على ترفع ايدي لماله رفعت ايدي وهجموا علي بطحونا على الارض وجهي على الارض زي. אז כיצד עובדת השיטה, שיטת העבודה הזו בין שוברים שתיקה לבין התקשורת, או מה שמוצג בתקשורת כעבודה עיתונאית נטולת פנים? על כך אפשר ללמוד מהדברים שפרסם אתמול אלאור לוי, כתב וויינט. התכתבות וואטסאפ בין אלאור לוי לבין רועי אלין, הדובר המחליף של ארגון בצלם. יש לכם במקרה את הטלפון של חסן ג'ולני מחברון, זה אותו פלסטיני מהתקרית ששוברים שתיקה טוענים שהוא הפלסטיני הלא נכון? אולי עונה לו הדובר, אולי אנחנו יכולים למצוא, אבל הסיקור אצלכם לא עושה לנו חשק, כך דובר בצלם. נסביר, העיתונאים נעזרים בדוברים של הארגונים, כמו בצלם או שוברים שתיקה, כדי להגיע לאותם פלסטינים. אלה בתמורה מצפים לסיקור אוהד, כלומר כזה שמשרת את אותם ארגונים. אז בהנחה שהחוט המקשר בין התקשורת לבין אותם פלסטינים הם אותם ארגונים מוטים, האם יכול להיות שאותם פלסטינים גם מתודרכים בידי מישהו לפני שהם נעמדים מול המצלמה והם מופיעים לנו על המסך בבית? אנחנו רק שואלים. הפוסט הזה שפרסמו הערב שוברים שתיקה בעמוד הפייסבוק שלהם הוא בעצם כל הסיפור. הנה חותמת הכשרות ששוברים שתיקה מתהדרים בה. זה מה ששודר אתמול בערב בשלושה ערוצים שונים בטלוויזיה. היינו שולחים פרחים לשקד, לילד שקד, אבל במקום זה אנחנו שולחים לזר לינקים לשלוש הכתבות שהכיבוש הוא החוט השוזר ביניהן, שתהנה לה, כותבים בשוברים שתיקה. אז עם כל הכבוד למה ששודר בשלושה ערוצים שונים בטלוויזיה, בשוברים שתיקה שכחו שבכל סיפור, עם כיבוש או בלי כיבוש, צריך קודם כל שתהיה שזורה אמת, עובדות, מקומות, זמנים, אנשים, או בקיצור, כל הפרטים שדיני סחרוף לא אומר או שהוא לא זוכר. למה לא חקרתם את אותו קשר מפה, שאנשי שוברים שתיקה מצאו והוא תומך בגרסתם? תראה, זה עוד משהו שאולי כדאי בכל זאת לשתף עוד פרט מחקירתו של דיני סחרוף. הוא התבקש בחקירה לתת שמות של אנשים שיכולים לתמוך בגרסה שלו. חיילים שהיו לידו וראו מה קרה. כן. והוא סרב. הוא סרב לתת אפילו שם אחד. עכשיו... בסדר, מה, הוא צריך לעשות לכם את העבודה? הוא לא צריך לעשות את העבודה, חס וחלילה, אבל כשיש לו מידע על מי שיכול לבוא ולהגיד, אני ראיתי אותו נותן ברכיות והוא רוצה לשיטתו להוכיח שהוא עשה עבירת אלימות, אז אני מצפה שהוא ייתן לנו מידע שלנו יש קושי יותר גדול להגיע אליו, כי הוא יודע יותר טוב מאיתנו מי היה שם. נסכם, שוברים שתיקה לא משתפים פעולה עם צה"ל, לא עם המשטרה ובטח לא עם הפרקליטות. מבחינתם, המופעים היומיים האלה במהדורות החדשות הם הדבר האמיתי, בלי שאלות קשות, בלי חקירות, בלי עובדות, סיפורים. ככה זה שהאמת פשוט לא מעניינת אותך.